בוקר טוב, היום ה-21 לאוקטובר 2024, 51 שנה לאחר מלחמת יום כיפור. אנחנו נפגשים בביתו של סגן אלוף בדימוס אהוד רותם טורוק, שלחם בין היתר בגדוד 79 בפיקודו של עמרם מצנע. בוקר טוב. בוקר טוב, גדול. לפני שאנחנו מתחילים, אני אתן קצת רקע. במקרה הזה יש לי נגיעה אישית לסיפור של אהוד. אני לחמתי, ואני אעשה את זה בקצרה מאוד, הסיפור של אהוד. אני לחמתי בגדוד הסיור 87 של אוגדה 143, גדוד שגילה את התפר בין הארמיות ונקטש וירד מהסדק הצהלי לאחר הקרב בחווה הסינית. לאחר 30 שנה, בזכות אנשים טובים, הגדוד קם לתחייה, הוא חי ובועט. בין היתר, הקמתי לפני כ-5 שנים קבוצת וואטסאפ שמאוגדים בגרוסו מודו כ-200 אנשים של גדוד הסיור. לפני כ-2 פנה אליי עודד מגידו, שגם לחם במסגרת אוגדה 143. ועושה כרגע לימודים אקדמיים היסטוריים בנושא, וביקש את עזרתי לאיתור אחד מקציני הגדוד. ואז הוא סיפר לי את הסיפור שלא ידעתי עליו, והוא לא מופיע בשום מקום בהיסטוריה של הגדוד, ומרבית אנשי הגדוד לא סיפרו אותו. זה על פלוגת יוק. מה זה פלוגת יוק? הסתבר ב-14 לחודש הגדוד לחם במסגרת חטיבה 14 בטלוויזיה, ואנחנו יצאנו מהקרב שבו הושמדו לא מעט טנקים מצריים. בידיעה של הגדוד יש 7 חללים, 5 חללים שהם אנשי סיור נגמשים, ועוד שני טנקיסטים, משה בן ישי וגדי מוזס. ולאחר השיחה עם עודד מגידור, הסתבר לי שבמסגרת גדוד 87 לחמה פלוגה מגדוד 79, פלוגת יוק, שלה היו 6 הרוגים. והתחלתי לחקור את הנושא, יצרתי קשר עם אהוד, ושמעתי את הסיפור של פלוגת יוק, העברתי אותו גם במסגרת קבוצת הוואטסאפ לאנשי גדוד סיור 87. וזהו, לפני מספר חודשים הצטרפתי בהתנדבות לפרויקט של דור כיפור, ומצאתי לנכון להזמין את אהוד רותם לספר את הסיפור שלו ואת הסיפור של פלוגת יוק ואת כל מה שמסביב. אז זהו, בבקשה, בוא נתחיל. איך הכל מתחיל, מאיפה אתה, מאיפה ההורים הגיעו, מה הרקע שלך, איך הגעת לצבא, מה עשית בצבא, ונגיע למלחמה, ולאחר מכן נדבר בקצרה על ה-50 שנה מאז. בבקשה, אהוד. בוקר טוב, גדעון. כמה מילים עליי, על המשפחה. אני יליד 1954, השבוע במקרה אני חוגג 70. תודה. בן לאימא שעלתה מגרמניה בשנת 1932, ולאב שעלה לישראל מאוקראינה בשנת 1947, אבינועם ואליזה. הסיפור של אבי, אני אגע בקצרה, כי הוא מלווה אותי לאורך חיי. הוא היה בן 12 כאשר כל משפחתו בעירה רוקיטנה על גבול פולין נאספה על ידי הגרמנים הנאצים והושמדה מול עיניו. הוא הצליח לברוח ליער, חי ביער 3 שנים. לאחר מכן עלה לישראל ולחם בצהל כקצין. הסיפור הזה מלווה אותי לאורך שנים, שמהווה לי איזשהו מצפן ערכי ביחס שלי למדינה, ביחס שלי לצה"ל. אני חי כיום עם רותי, בת זוגי, יש לנו 4 ילדים בתל אביב.
מבחינת השירות הצבאי שלי, בגדול, בלי להתייחס כרגע למלחמת יום כיפור, התגייסתי בשנת 72, התגייסתי לשריון. איפה למדת לפני כן? למדתי בפנימיה הצבאית שליד גימנסיה הרצליה, אני אחר כך הגעתי קצת פרק הלימודים, אבל סיימתי את הפנימיה הצבאית. האמת היא שחלמתי להיות טייס, אבל מהר מאוד אני ראיתי שאני עם בעיית ראייה, ופניי לשריון. התגייסתי, עשיתי מסלול מקוצר, מקצועות, צמ"פ בגדוד 195. זוכר את המפקדים בפלוגה, היו מצוינים. היה לי מ"מ בשם יוני גלעד, מ"פ בשם עמיקם סבירסקי, המג"ד היה עוזי לנצנר. היה פרק רציני, מקצועי, ויצאנו מהצמ"פ בתחושת מסוגלות גבוהה, אנחנו טנקיסטים טובים. ואני זוכר עד היום את מפקד האוגדה אלברט מנדלר מגיע לביקור בין מתרגיל פלוגה ומדגים לנו בתנועות ידיים של מתאגרף איך אנחנו נקה את המצרים במידה ויהיה אי פעם משהו והם יעיזו לחצות את התעלה. זו איזושהי תמונה שחקוקה בזיכרוני. אחרי צמ"פ קמ"ט ובה"ד 1, לקראת סיום בה"ד 1, אנחנו מגיעים בעצם ליום כיפור, ואני תכף אגע בפרק הזה של מלחמה. מעבר ל... בשירות הצבאי, לאחר המלחמה הייתי מדריך בקורס קציני שריון, מ"פ בחטיבה 500, מ"פ בקמ"ט, הייתי תקופה מסוימת קצין הדרכה של אוגדה 162, של דן שומרון, וסיימתי את שירות הקבע, 3 שנים בקבע, כראש מדור מג"ח בתחש. במילואים, השתחררתי בשנת 1978, במילואים התחלתי כקצין אג"ם חטיבתי, ובשנת 82 התבקשתי להיות מג"ד, הייתי הסטודנט, נעתרתי לבקשה, ושירתי כמג"ד מילואים במשך כ5 שנים. איפה? באוגדת צאלים. חטיבה ששינתה את מספריה מדי פעם, זה היה באוגדת צאלים, על טנקי פטון. ולאחר פרק הפיקוד על הגדוד, היה פרק מעניין ומרתק, שימשתי במשך מספר שנים כסגן מפקד חטיבה. לאחר מכן עוד הייתי כמה שנים במה שנקרא אצולת החטיבה, מפקדים בכירים ש... כבר סיימו את התפקיד הפעיל ושימשנו שם כסוג של גיבוי למצב שבו הצטרכו את הניסיון שלנו. בלימודים אני בוגר תואר ראשון בפסיכולוגיה וכלכלה, אוניברסיטת בר אילן. זה עשיתי בתחילת שנות ה-80, ובשנות ה-50 לחיי, כחלק מההכנה לפרישה מהעבודה, אני הלכתי ועשיתי תואר שני בתחום שנקרא ניהול ויישוב סכסוכים, בין היתר גישור, ומעבר עשיתי עוד כל מיני קורסים בניהול. בתחום התעסוקה, אני רוב שנותיי הייתי בתחום של ניהול עסקי, תעשייתי, בין היתר הייתי מנהל מפעל מי עדן, מנהל אגף בחברת פלאפון, הייתי שותף, מנהל ביזמויות שעסקו בטקסטיל ובאנרגיה, ובשנים האחרונות אני נהנה מתקופת הפנסיה, עוסק בשלימתה של זיתים בצפון, עוסק בייצור שמן זית, אני סקיפר, אז נשעת מדי פעם ומבלה ונהנה עם בת זוגי. עד כאן הרקע הכללי, ואם אתה רוצה אפשר כרגע לעבור למלחמה. נעבור למלחמה. כן. אז קודם כל, כרגע מלחמת יום כיפור היא אירוע מכונן בחיי. מלווה אותי שנים רבות, אחד מהאירועים ה... כבדים, חשובים, משמעותיים בחיי,
כפי שאמרתי, מלווה אותי שנים רבות. מן הסתם מלווה את כל מה שנקרא דור כיפור. נכון, אנחנו נדבר אחר כך על אחרי המלחמה והתהליכים שעברנו, אבל בגדול זה אירוע מכונן בחיי. ערב יום כיפור אני הייתי צוער בבה"ד 1. באיזה שלב היה בבה"ד 1? אנחנו היינו כמובן בסקטור האגמי של בה"ד 1, והיינו נדמה לי חודש לפני סיום. אף אחד לא דיבר ולא רמז על אפשרות של התחממות וכדומה. ואנחנו ערב יום כיפור, כל הצוערים האגמיים, תותחנים, הנדסה, שריון, עולים על אוטובוסים בדרכנו לחופשה. בשער של בה"ד 1 עוצר אותנו אחד הקצינים ומודיע בקול, כל הטנקיסטים לרדת, כל השאר ממשיכים לנסוע הביתה. טוב, אנחנו כמובן יורדים, מוכזבים, מה קורה? האמירה היא שיש איזו כוננות וצריך אותנו לגבות את הכוננות, שום דבר מעבר לזה. אנחנו משאירים את כל הציוד שלנו האישי בבה"ד 1, נוסעים לג'וליס, מקבלים ציוד אישי, מג'וליס מעבירים אותנו לחצרים, ומחצרים טסים בנורדים לבירת מדה שבסיני, מרכז סיני, משם עוברים לימ"ח ומתחילים להצטוות ולהזדווד. עכשיו, אנחנו לא באנו ככוח אורגני מסודר עם צוותים, אז אנשים בחרו, נבחרו כצוותים, וכאן היה משהו מאוד מעניין, כי אני בעצם צורפתי לפלוגה שנקראת פלוגה ו', המפקד שלה היה בחור בשם משה בדש, ונרשם איזשהו ציוות קרבי מסוים. אני אפילו יכול להראות את הרישום של השיבוץ הזה, כפי שנרשם בכתב היד במקור. מה שמעניין, שבשיבוץ הזה אני בכלל משובץ לצוות שלא לחמתי איתו מלחמה. במאמר מוסגר, השיבוץ הזה גרם לנו אחר כך הרבה מאוד בעיות במרכאות, כי לפחות בחור אחד מהצוות שאני רשום אליו, שלמה לניאדו, נהרג במלחמה, והמשפחה חיפשה איפה הוא היה, והם ראו את השיבוץ הזה, וכמובן פנו אליי, אני הייתי רשום שם כמת"ק. אמרתי, חבר'ה, זה לא השיבוץ שאיתו יצאתי מלחמה, זה כנראה היה איזשהו שיבוץ עקרי, ובסוף אני נלחמתי עם צוות אחר. אז זה כאיזשהו סוגריים כאוס שלפעמים שורר בפעולות החפוזות בהכנה למלחמה. אתם למעשה הגעתם כצוערים, בוגרי קמ"ט. מה היה המקצוע שלך בצמ"פ? המקצוע שלי היה תותחן. אוקיי, עכשיו אתם גם הסתוותם, חלק מהצוערים הפכו להיות מפקדי טנקים? נכון, אני במקור הייתי צריך מפקד טנק. אוקיי, אבל כמה אנשים הייתם מבה"ד 1 שהגעתם? סדר גודל? נדמה לי סדר גודל של 15 או משהו כזה, אבל אני לא חותם לך על המספר, לא בדקתי אף פעם את ה... זאת אומרת, חצי פלוגה ללא מפקדים. ומי הקצינים שלמעשה שופצו איתכם? אוקיי, לפלוגה הזאת הגיעו בעצם גם אנשים ממתקן 500 שהשתלבו, וחלקם היו מפקדים, חלקם אנשי צוות. חלק מאיתנו, מאחר אנחנו בוגרי קורס מת"קים, שובצנו כמת"קים, אבל לא היינו קצינים. לצוות שלי הגיע בחור בשם אורי רוזנשטיין. אורי בעצם בא, נדמה לי, מבית ספר לשריון ומדור תותחנות. הוא בכלל היה אישות, והוא שובץ בסופו של דבר לטנק שלי כממ"מ, כמפקד הטנק. אני הייתי תותחן. חבריי, דידי זהבי, נהג, וחמי מנחם נורקין, טען קשר. זה הצוות שאיתו יצאתי למלחמה, וזה הצוות שבעצם נלחמתי איתו לאורך רוב המלחמה, אני אספר בהמשך את תורותינו. אנחנו בימ"ח בבירת מדה,
השמועות הן שהולך להיות איזשהו יום קרב. וזה בחמישי לחודש עדיין. זה בחמישי לחודש. שעות אחרי הצהריים. אנחנו מגיעים כאשר כבר בנדומים, חשיכה. יום כיפור. יום כיפור. אנחנו נוחתים על יום כיפור בברית מת, כמובן שיש היתר לאכול. ומזדבדים ומתחמשים כל הלילה. בבוקר המגד מצנה אוסף אותנו, מדבר קצרות על מה שיהיה, לא מזכיר בכלל, אני חושב, את המילה מלחמה. הראש או ההבנה היא שהולך להיות איזשהו יום קרב, אולי ניסיון השתלטות של המצרים על איזשהו מעוז, קבוצת מעוזים, אבל לא מעבר לזה. התחושה הייתה שאנחנו הולכים למשהו קצר. אירוע נקודתי. אירוע נקודתי, ואנחנו בתחושה די ססים לקרב, די ככה הולכים בהתלהבות לעסק. עכשיו אתה מדבר על מצנה. מאיפה מצנה הגיע? מה היה התפקיד של מצנה? לא, הוא לא היה מגד סדיר באותה עת. מצנה היה באותה תקופה מגד קקש. אוקיי. כן, אז הוא, שוב, הגדוד הזה הורכב מ... ולי שש פלוגות במקור, אני לא אכנס כרגע יותר מדי לפרטים mm-hmm. האלה. חלק מהם צהרי קקש, מצנה mm-hmm. מגד קקש וכדומה. אנשי קמת, רמי מתן ואנשיו, פלוגה אחרת. כן, אנחנו היינו פלוגה מעורבת של יוצאי בד אחד. נדמה לי אנשי 500 בית ספר לשיר. מאוד אתרוגני. וזה גדוד 196. וזה גדוד 196. עוד סיפור שאני חושב שהוא חשוב גם להמשך, זה שהיינו שבעה בוגרי פנימייה צבאית, שהגענו לגדוד, ואני וחברי נמרוד הררי מתל אביב, שנינו היינו בטנקים מפודים, ועוד חמישה חבר'ה מחיפה, הסיפור שהם עשו הגרלה מי עלה לטנק. ולאחר מכן, הטנק הזה, הוא נודע בשם טנק הצוערים, אני אספר על זה בהמשך. מי שלא עלה איתם זה אפי אדמוני, שניצל בהגרלה הזאת ושובץ בטנק אחר. שהפסיד בהגרלה. שהפסיד בהגרלה, כן, המלחמות. שבת בבוקר, אחרי התדריך של מצנה, עושים תיאום כוונות ככה מאותר, ולקראת הצהריים, יוצאים לכיוון רפידים. נעים בשדירה. רפידים נמצאת פחות או יותר כאן במרכז סיני. רפידים נמצאת פה. אנחנו ננו מבירת מדי על שרשרות לכיוון רפידים. והגענו לאזור רפידים בסביבות 1:30-2. אנחנו מגיעים למישור של רפידים כאשר מולנו הרכס של היאבה, של חיל האוויר, מי שמכיר את האזור, נמצא צפונית לרפידים, ופתאום אנחנו רואים מטוסים בשמיים. אתה מדבר על יאבה 511. יכול להיות, לא זוכר את שמו. בכביש לבלוזה. נכון. מטוסים בשמיים, יום כיפור, השאלה האינסטינקטיבית שעלתה בתוך הצוות זה מה חיל האוויר עושה ביום כיפור בשמיים, מתאמן, נראה מוזר, אבל מהר מאוד התחלנו לראות פצצות שירדות על היאבה והתפוצצויות, והבנו שאלה מטוסים מצריים, וזו בעצם, הייתי אומר, יריית הפתיחה של המלחמה. חלקנו התחלנו לראות עליהם במקלעי 03, הם היו קצת רחוקים, אז זה לא היה כל כך אפקטיבי, ובעצם לאחר האירוע הזה שהיה סביב 2, עלינו על הכביש שהולך לטסה. טסה נמצאת כאן, במקום הזה, במפגש של כביש טליסמן עם הכביש. תראה בבקשה את המקום. כאן. הנסיעה של בערך 50-60 קילומטר מכיוון רפידים לכיוון טסה, לשרשרות. מגיעים לטסה, פוגש אותנו שם, נדמה לי, קמבץ החטיבה, נדמה לי בחור בשם פיני בר, נותן תדריך קצר. ושם בעצם פלוגה ו' בפיקודו של משה בדש מתפצלת. המ"פ עם שתי מחלקות רץ לכיוון צומת דיזי,
לצומת הזאת, על ציר טליסמן, והמחלקה שלי בפיקודו של יורי רוזנשיין, ועם הסאמר אמפי זאב מנג'יקורסקי, מקבלת פקודה לנוע על ציר פוטון לכיוון מעוז טלוויזיה, תעוז טלוויזיה, לטהר את הציר, לסרוק אותו. זה כבר חושך, ואנחנו מתחילים לנוע על הציר במבנה קרבי, ומרחוק מהתעלה אנחנו רואים כבר מסכי נוטבים של נומם, שומעים התפוצצויות, ובשלב מסוים אנחנו נתקלים מהגבעות שמדרום, ממערב לציר, בקומנדו מצרי. מה זה קומנדו מצרי? אנחנו פשוט מתחילים לראות עלינו הקל ו-RPG, ו... סגרים לדעתי. לא סגרים. לא סגרים? לא בשלב הזה. לא שאנחנו זיהים. אוקיי, סגרים. גם לא ידענו. זה גם היה טווח קורא, לפי דעתי, זה היה RPG ונקל. אנחנו מסתערים, פותחים באש, זה רגע... באיזה טווח הם היו? זה היה חשוך. לפי דעתי זה היה טווח של בין 200 ל-300 מטר. מסתערים על האזור שבמנו נורו היריות, לא כל כך מזרים, היריות האלה חודלות, ובאיזשהו שלב אנחנו מוצאים את עצמנו לבד בשטח. המחלקה התפזרה, לא נוצר איתם קשר, אנחנו טנק בודד בשטח. מאוד מוזר, אבל זה מה שקרה שם. חמי שהיה יוצר סיירת מטכ"ל, יורד מהטנק, הפקודה של אורי, בודק את הצפון עם מצפן כדי להימנע מהשגיאה המגנטית של הטנק, אבל הוא לא מתרחק בגלל החשש לקומנדו, ואנחנו מתחילים לנסות לחזור בחזרה לצומת של פוטון טליסמן, לאתר את הכוח, להתחבר לגורים של המחלקה. לא היה איתם קשר? לא היה איתם קשר, לא. הוא היה, אבל הוא היה מקוטר, לא היה ברור איפה הם נמצאים. הגענו לאיזושהי נקודת חבירה עם שער פלוגה, דרך אגב, ברקע, שתי המחלקות האחרות, פיקוד המ"פ בדש, ממשיכים על ציר טליסמן, אנחנו שומעים, אנחנו עדיין ברשת הקשר שלהם, ומגיעים לאזור דיזי, צומת דיזי, ושם הם נתקלים, והמ"פ נופל למחפורת. במידה מסוימת, אני חושב, מאבד שליטה, הוא נפצע, ומי שתופס פיקוד על שתי המחלקות האלה זה בחור בשם פיני פז, פסקל בזמנו, שהשתלט על האירוע יפה מאוד, בקור רוח, והחזיר את הטנקים ביחד איתו לנקודת חבירה פלוגתית. אנחנו הגענו לאיזשהו אזור כאור כזה, מין ביקר, שם מצאנו חלק מהפלוגה, ושם בילינו את הלילה, כאשר אירוע שמאוד זכור לי מה... באיזה מרחק זה ימת העלה להערכתך? אני חושב שהיינו באזור של 5-6 קילומטר מהתעלה, נראה לי. זאת אומרת, בקו התעוזים בגדול? פחות או יותר, כן. אנשים בהתרגשות, במתח, בהבנה שיש קומנדו מסביב, היו מאוד בטוחים. והתחילו גם להגיע דמויות מהגבוהות שממערב. אנחנו בהתחלה חשבנו שזה קומנדו, בסוף הסתבר שזה פצועים, טנקיסטים פצועים שהלכו ברגל מהתעלה לכיוון, והצלחנו לקלוט אותם בלי לראות, למזלנו. בשלב מסוים, איזשהו טנק של פרס זחל ניסו לתקן אותו, וטנק אחר ישב בו נהג שלא סגר את מדף הנהג, מפקד עלה, צודד את הצריח, מעף לו את הראש, והנהג לחץ על ההלם, לחץ על הגז,
הטנק הזה רץ אחורה, טיפס על טנק אחר והתיישב עליו. זה האירוע של הלילה הראשון, עם כל מיני ככה אפיזודות לא מלחמתיות, אבל מצביעות על המתח שנכנסו אליו. לאחר הלילה הזה, עם בוקר, נחלצנו משם. אז כמה טנקים הייתם עם בוקר? אני לא זוכר להגיד לך את המספר. לא, הייתם במבנה פלוגתי, גדודי. היינו פחות ממה שיצאנו כמובן, אבל לפי דעתי היינו כ6-7 טנקים, וצוותנו תחת פיקודו של בחור בשם חגי תור, והיינו במשך... עדיין במסגרת 196. לא, בשלב הזה, המשימה של הפלוגה בשישי לחודש, בריצה לציר דיזי, לצומת דיזי ופוטון, הוכפפנו ל-184. כן. כלומר, זה היינו ב-184. אבל למחרת, לפי דעתי, חזרנו ל-196 עם בחור בשם חגי תור, ובעצם היינו בשביעי לחודש, סביב האזור הזה של טליסמן 21, תפסנו כאן עמדות והגענו לצפות לכיוון התעלה, לקבל ארטילריה רבה, התחלנו לקבל סאגרים ונפגעים ראשונים. אבל עדיין התחושה הייתה שאנחנו בשליטה וש... בסדר, אוקיי, יש נפגעים ויש גם יהיו הרוגים, אבל זה בהחלט משהו שהוא בשליטה ואין קטסטרופה. אגב, עד שפגשתם את הסאגרים במובן השלילי, ידעתם בכלל לגבי סאגרים? ידעתם מה זה? לא, ידענו שיש משהו נקרא שמל. שמל זה היה... זה היה של שש הימים. נכון. ובכלל, זה מה שכולם ידעו. בכלל, לא הייתה התייחסות לנושא הטילים לפני המלחמה. אני אומר, לא בקמת, לא בצמת, לא... לא תרגלתם אף פעם... תרגלנו צוות בזוק האש. לא, צוות טילים. לא. לא הייתה תרגולת. אוקיי. זה הדבר שהתפתח תוך כדי המלחמה, גם המודעות וגם התרגולות. בשמיני לחודש, ירדנו במסגרת התנועה הגדולה של האוגדה של אריק שרון, דרומה. כן. הרי האוגדה של אריק, האוגדה של ברן קיבלה את המשימה לטהר את הגזרה הצפונית על הגזרה המרכזית. הבעיות הקשות שהיו במהלך הזה. והאוגדה של אריק שרון קיבלה פקודה לרדת דרום על כיוון מעבר המיתלה. ולהיערך שם למעבר התעלה, ואנחנו נסענו עשרות קילומטרים עם הטנקים, עזבנו את העמדות שלנו באזור הזה, של העמדות השוטות כאן, מכשיר, חומדיה, ונענו דרומה. במאמר מוסגר, אוגדה 143 כולה ירדה דרומה, למעט גדוד ציור 87 שנשאר לבדו בחמדיה, ובאותו קרב בלימה שהוא למעשה עצר את המצרים, נהרג גם הגד הראשון בנצי כרמלי. כן, חמדיה זה מקום טעון גם בשבילנו, כי הרבה מהימים הבאים גילינו על גבעות חמדיה ובלחימה. לא מקום נחמד. לא מקום נחמד, כן. עלינו בערבו של השמיני לחודש בחזרה צפונה, והתייצבנו פחות או יותר על הגבעות, הגדוד שלנו, גדוד 196, התייצב על הגבעות של חמדיה. חמדיה נמצאת כאן, זה הרכס הזה, כן, בערך 10 קילומטר מהתעלה, אוקיי? כאשר ממערב לחמדיה יש את התאוז טלוויזיה שעומד לדבר עליו, שהוא גם אחד ממוקדי הקרבות המרכזיים בימים בתשיעי לחודש יש ציוות מחדש, שאריות גדוד 196 בפיקודו של מצנע
מתחברות עם שאריות גדוד 79, שלחם בשפת התעלה ביום הראשון נפגע קשה מאוד. ובעצם הגדוד המאוחד נקרא מרגע זה, מעט של החודש, גדוד 79. בנוסף לזה, מגיע לגדוד יובל נריה, שהגיע מגדוד 9, לחם בצפון התעלה, עם עוד 3 טנקים, ומוקמת פלוגת יוק בפיקודו של יובל, ואנחנו מונים ביחד מלי 7 טנקים. ואנחנו מתייצבים על חמדיה, ביום, יומיים הבאים אנחנו בעיקר חוטפים אש ארטילרית מאוד חזקה, נפגעים אש ארטילרית, עולים לעמדות, צופים לכיוון התעלה, נדהמים מים המצרים שאנחנו רואים על גדות התעלה. זה היה מחזה שתמיד חקוק בזיכרוני, לראות שם ממרחק של 18 קילומטר, אתה רואה פשוט מרבד של כלי רקם מצריים מרחוק. כפי שאמרתי, הרבה ארטילריה שחוללה בנות. סגרים, מתחילים להבין מה זה סגרים, ומתחילים גם להיפגע, אבל גם לפתח תרגולות. מה עושים כאשר רואים סגרים. אבל אלו, כן, אז אנחנו בתקופה הזאת שבין ה-9 לחודש ל-14 לחודש, אנחנו פחות או יותר על גבעות חמדיה, מדי פעם יורדים לעשות מה שנקרא מלא מחדש, לתחמש, לצייד במזון. אגב, הימים הראשונים של הלחימה, היינו חסרי מזון בכלל, היה משהו שאני זוכר שהיה לא פשוט, זה שלא היה לנו מזון. לא היו עונות קרב? היו, אבל היה מאוד מצומצם, ואני זוכר איזה ביסקוויטים כאלה דלוחים, שבטח היו בטנקים בחירום איזה 30 שנה. עוד דבר שאני זוכר שככה נחרד בזיכרוני, זה שבאחת היציאות אחורה, למלא מחדש או להתרנן טיפה, הביאו לנו להקה צבאית. אנחנו כבר היינו די שחוקים, והיו כמה אירועים כאלה סוערים, שגם נפגעים, וגם היה איזשהו אירוע של, שדרסנו חיילים מצריים, זה התיישב אלינו. והלהקה הזאת ניסתה לרומם את רוחנו, ואני הרגשתי כמה שזה לא שייך, כאילו משהו כאן לא מתחבר. סיפרו כמה בדיחות של להקות צבאיות וניסו לשיר, אבל זה היה מין אירוע די אבסורדי כזה. לא במקום. לא במקום. מבחינתנו, בחוויה שלנו, הם כמובן ניסו לעשות חיתוך שהם יכולים. אנחנו מגיעים ל-14 לחודש. ב-14 לחודש מפנה. אני רוצה עוד לציין נקודה חשובה, שבמשך הימים האלה שאנחנו על חמדיה, מצטבר אמון במפקדים, מהמגד מצנע, שאני זוכר את דמותו עומד על הטנק, לפעמים מזמן הפגזות ארטילריות, והוא עומד, זקוף, עבור למ"פ יובל נריה, ואורי רוזנשטיין שהיה מפקדי, נוצר, התגבש אמון כלפי המפקדים, דבר שלפי דעתי היה מאוד מאוד חשוב במהלך הלחימה. ב-14 לחודש, אני חושב שזה יום המפנה. אגב, לי הייתה תחושה בחלק מהימים שצהל החזק והגיבור בעצם מכין הפתעה למצרים, ואנחנו נמצאים על קו הגבעות כדי לאפשר להם להיכנס, ואז נתקיף אותם בהפתעה ונחסל אותם. זו הייתה התודעה שלי כחייל צעיר, ואני לא זוכר שהיו רגעים של תחושה של ייאוש, או תחושה של אובדן דרך, כן? אנחנו הרגשנו לוחמים, עושים את תפקידנו. זה מה שנקרא גיל התמימות. כן.
רק לימים, כן, שהבנתי את מהלכי המלחמה, הבנתי שלא היה כזה תחכום גדול, ובעצם הייתה לחימה הזו. אני חוזר ל-14 לחודש. זה יום המפנה. עם שחר, הלכנו על עמדות בחמדיה. אני חושב שהמ"פים קיבלו איזושהי התראה שהולך להיות איזשהו קרב שריון בשריון גדול. ואנחנו מתחילים לראות ענני אבק מתקרבים אלינו מכיוון התעלה. וכשאני עולה לעמדת תצפית, עמדת אש, אני רואה מבעד עם מכשירי הכינון מחזה לא יאומן של עשרות אם לא מאות כלי רקם מצריים נעים לכיווננו. מאות מן הסתם. כן, אני לא רוצה להגיד מאוד, כי אני הייתי די מוגבל בתצפית, אבל מה שאני ראיתי זה היה מלוא פני עדשה מלא ברקם מצרי נע לכיווננו, שועט. ואנחנו מתחילים, מחכים שהם יתקרבו. תוך כדי זה יורדת לנו ארטילריה כבדה מאוד. ובכל זאת שמתחילים להגיע לטווחי ירי מ-3,000 ומטה, אנחנו עולים לעמדות אש ומתחילים לפגוע בהם אחד אחרי השני כמו ברווזים במטווח. לאט לאט אולי ההלם מכמות הכלים שמסתערת אלינו קצת פחת, כאשר אנחנו התחלנו לראות אותם עולים נדלקים. אני חושב שאני ביום הזה פגעתי ב6-7 כלים. תחושה טובה. הייתי עם בטן מלאה? היינו עם בטן מלאה. ויריתם מן הסתם חשים? ירינו בטווחים הרחוקים חשים, בטווחים יותר קרובים, יכול להיות שגם ירינו חלולים, אבל אני באמת לא זוכר רק לך בדיוק. הדגש היה בעיקר על חשים, כן. פשטת מין תחושת רוממות רוח בגדוד, אתה שומע את זה בקשר, אתה שומע את דיבורי המפקדים, כן, אנחנו על הגל. באמת מנחילים מכה קשה על השריון המצרי ששועט, והם באיזשהו שלב נבלמים, די קרוב אלינו. פחות או יותר, אני חושב שהם הגיעו עד לאזור טלוויזיה, לקו הזה. הוא מאוד קרוב לחמדיה, וכאן היו הרבה מאוד נפגעים, כן, חמדיה, טלוויזיה, הם באו מהכיוון הזה. בשלב מסוים, המגד מצנה נותן פקודה לפלוגה שלנו, ליובל, להצטרף לגדוד 87, שאתה מכיר. גדוד 87 היה באזור הזה של כישוף לדעתי, והוא קיבל פקודה מהמח"ט, מאמנון רשף, לנוע ולהשמיד את כל הכוחות המצריים שנותרו במרחב שממערב לחמדיה, במרחב של טלוויזיה. אנחנו הצטרפנו לגדוד כאשר ירדנו מהאזור הזה של חמדיה, ופחות או יותר באזור הזה של פוטון הכביש הצטרפנו כפלוגה לגדוד. כולל מעבר לרשת הקשר של 87? כולל מעבר לרשת הקשר של 87, כן. לשקמה. אני לא זוכר. אני זוכר. אבל ברור שפלוגת הפ-87 עברנו לרשת הגדודית של 87 והתחלנו בהסתערות. כאן קרו מספר אירועים שהיו מאוד דרמטיים מבחינת הפלוגה. קודם כל, מ"פ א' של 87, רפי מצפון. סוואן מ"פ שלי. אוקיי, הטנק שלו נפגע והוא עלה על טנק של הפלוגה שלנו. הוריד שם אנשי צוות, השאיר איזשהו איש צוות שלו, והמשיך בהסתערות. עם הנהג של יוק. נכון, עם יואל פרידמן. יואל פרידמן ז"ל. כן, נכון. דבר שני, אנחנו תוך כדי ההסתערות מוצאים את עצמנו באיזה אפיזודה של חיילים מצריים שוכבים באיזשהו קוליס, היה לנו נדמה שהם מרימים אולי דגל לבן, אני לא יודע מה, ואנחנו עוצרים איזה 50 מטר מהם, ומתחיל ויכוח בתוך הצוות. יורים עליהם, דורסים אותם,
לא יורים אליהם, הם עושים, הם נראים כנכנעים. ממש היה ויכוח כזה קצר בתוך הצוות. בסופו של דבר ירינו בהם והמשכנו הלאה בהסתערות. תוך כדי ההסתערות הזאת נפגע הטנק של אחד המ"מים בפלוגה, צבי פירון, ויש 6 פצועים. הפצועים האלה עולים על הטנק של יובל, נריה, מ"פ, שהיה סמוך עליהם, אבל יובל רוצה להמשיך בלחימה. אז הוא קורא לטנק נוסף שיבוא לאחד מטנקי הגור, ומעלה עליו את כל הפצועים. והטנק הזה מתחיל לנסוע לכיוון חמדיה. מעלה עליו את הפצועים, הם נכנסו לצריח לא. או בחוץ, בסל צריח? בחוץ, בסל צריח. יש איזו תמונה שאני אראה לך, שאני בחור בשם קובי לפיד, שעשה הרבה מאוד רישומים במהלך המלחמה. קובי לפיד היה ביוק? קובי לפיד לא היה ביוק, הוא היה אבל בגדוד. אוקיי, בואו. איזו תמונה שקצת ממחישה את ה... רגע, מצליח לראות? אני לא בטוח שזו התמונה של הטנק הספציפי הזה, יכול להיות שהוא צילם את זה בסיטואציה אחרת. כן, אבל זה משקף. אבל זה מאוד משקף, כן? פצועים שיושבים על סל הצריח, ונחזים בו. אלו, זה בתוך השדה הקרב, לא ירו עליהם, זה לא, הם לא היו חשופים בצריח, הם היו חשופים על הצריח. על הצריח, נכון. ואז הטנק הזה מצליח לנוע איזה 100 מטר לכיוון חמדיה, וחוטף טיל. סגר, בצריח, מחזה קשה. אנשים שאחזו בסל הצריח עפים ממנו, הרוגים, פצועים, ומכה קשה מאוד. אנחנו ממשיכים בהסתערות, כלים של גדוד 87 פינו את החברים האלה, הנגמ"שים של 87. הנגמ"שים של 87. ובסופו של דבר אנחנו חוזרים לגדוד כאשר פלוגה יוד סבלה באירוע הזה פגיעות קשות. אנחנו איבדנו ביום הזה 6 הרוגים, 4 פצועים ו3 טנקים פגועים מהפלוגה שמנתה 7 טנקים. אתה רוצה לסיים את השמות שלהם? אני לא ניכנס, כי עכשיו צריך להיכנס לזה. אין בעיה. מכה קשה. עכשיו, אנחנו חוברים בחזרה לגדוד. כן. הגדוד על חמדיה צועל ושמח, כי הם עדיין בהתרוממות רוח של השבה של הבוקר. אופוריה. ואנחנו באמת חטפנו מכה קשה, אבל מצטרפים אליהם. ובדרך להצטרפות אנחנו עוד חוטפים הפצצה של סקיוקים, כן? שיורדים עלינו, למזלים מפספסים, מצטרפים לגדוד ובעצם מתחילים להיערך ליום המחרת, ה-15 לחודש. אני רוצה להוסיף ברשותך כאן סיפור קצר שנוגע לכם. רפי מצפון, מ"פ א' בגדוד סיור 87, היה כאמור המ"פ שלי. הוא החליף טנקים בקרב טלוויזיה. בין היתר הוא עלה על טנק שהנהג שלו היה יואל פרידמן. כאשר רפי נפגע, הוציא אותו מהטנק, ולא ידעו, למעשה לא ידעו מה קורה עם יואל פרידמן. הוא נשאר לבודו בטנק, לא ידעו נפגע, לא נפגע. מכל מקום, בשלב מסוים, הוא התחבר לרשת הקשר, והוא נשאר, הוא למעשה נשאר שם לבד, ואז הסתבר שאחד הקצינים שלנו, מ"מ בפלוגה א' בשם גדעון ברזילאי מקיבוץ יפעת, שמע אותו, והוא הנחה אותו הנחיה מאוד חכמה ופשוטה, הוא אמר לו, סע לכיוון השמש. ובזכות ההנחיה הזאת, יואל יצא למעשה משדה הקרב והגיע לעורף.
הוא הגיע, הוא חבר בחזרה לפלוגה. הוא חבר בחזרה, כן. אבל לצערי יום למחרת הוא נפל. כן. אז יואל, כן, סיפור מדהים. יואל נהג לבד בטנק הזה. כנראה שהוא איבד את ההכרה לכמה שעות, כן. כשהוא מתעורר, הוא באמת הצליח לעשות דרכו בהנחיה של אותו קצין של 87, וחבר בחזרה אלינו, והשתתף איתנו בלחימה של ה-15 לחודש, ובלילה הזה של 15-16, הוא היה בפלוגה שלנו ונהרג. נספר את הסיפור בהמשך. אנחנו בערבו של ה-14 לחודש, לאחר היום קשה. קשה, כן, קשה, גם מרומם רוח מצד אחד, אבל גם קשה. יוצאים להתארגנות מחדש. אתם עדיין פלוגת יוק? אנחנו עדיין פלוגת יוק. כמה טנקים היו בנו בערבו של יום? אנחנו אחרי הקרב של 14, מתוך 7 טנקים נשארנו 4. אבל בהתארגנות מחדש, לקראת ה-15, בעצם הצטרפו אלינו עוד 2 טנקים, ולקראת ה-15 לחודש היינו פלוגה שמנתה 6 טנקים בגדוד 196. בגדוד 79. בגדוד 79, סליחה. ההתארגנות מחדש הייתה באזור מליצי ומבדיל, ממזרח, כן, לחמדיה, הרי לא, אז לא רואים את זה כאן על המפה, זה גם לא כך חשוב, אבל היא הייתה מאוד מיוחדת. בעיקר ב-15 זיוודנו, חימשנו, ו... התחלנו לקבל תדריכים על מה שהולך להיות ב-15 בערב. נדמה לי שהייתה אפילו שיחה עם מצנה באיזשהו שלב. וההבנה שלנו שהולכים לקראת משהו מאוד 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 דרמטי. ההכנות גם היו, יצרו, הייתי אומר, איזה מימד דרמטי, כי התקלחנו, קיבלנו בגדים חדשים, הגיעו כל מיני רבנים שניסו לשדל חבר'ה להתפלל, הביאו מרכז הטלפונים ואפשרו לחלק מהחבר'ה להתקשר הביתה. כלומר, הכל היה... צנים. כן, צנים. הכל היה במין אוריינטציה של חבר'ה, תכתבו גלויות, אולי לא יהיה לכם הזדמנות נוספת לעשות את הדברים האלה. חלק מהאנשים חשו פחד גדול, חלק מהאנשים חשו, אני חושב, איזה סוג של התרוממות רוח, כי הייתה תחושה שצהל הולך לשנות את פני המערכה. זה אחרי 14 לחודש. לאחרי 14 לחודש. בעקבות 14 לחודש בבוקר, ולקראת מה שהבנו שהולך לקרות ב-15 לחודש. הבנתם שהולכים לחצות את התעלה באותו לילה? אנחנו הבנו באופן מאוד כללי, אבל בעיקר הבנו את המשימה שלנו. ומה הייתה המשימה שלכם? אני תכף אזכיר אותה, אבל אני רוצה לציין שאנחנו עמדנו כל הימים האלה, עד 14 או 15 לחודש, על קו הגבעות שצפה לתעלה, וראינו את ים המצרים ששורט שם. והבנו שהמשימה שלנו היא להיכנס בתוך המתחם המצרי האינסופי הזה, והולך להיות שם קו קשה. עכשיו, מה הייתה המשימה שלנו? אם אתה רוצה לעשות זום, אני אגיד באופן כללי, גם הייתי אומר את הרעיון המבצעי של האוגדה ושל החטיבה ושל הגדוד, בסדר? אני אתמקד כמובן בעיקר בגדוד. אז הרעיון המבצעי הכללי היה לאפשר לכוח של האוגדה לחצות את התעלה. כאשר חטיבה 14, הייתה אמורה לנוע על התפר שמצא גדוד 87 בין שתי הארמיות, הארמיה השנייה מצפון והארמיה השלישית מדרום, להגיע על כביש התעלה, לנוע על ציר נחלה וטרטור, לטהר את האזור הזה, לטהר את הכביש וטרטור כלפי מזרח, וליצור, להשמיד כוחות אויב במרחב
שבין אמיר, אמיר זה החווה הסינית, לתעלה, וליצור קו הגנה באזור הזה של ציר אושה, כלפי צפון. כי ההבנה הייתה שמצפון גיעו כוחות של ארמיה 2, וינסו לסגור את הפרצה שהייתה מועה לאפשר את מעבר התעלה. את התעלה בעקבות חטיבה 14 הייתה מועה לחצות את חטיבה של דני מאט, חטיבת צנחנים במילואים, וכאשר חטיבה נוספת של האוגדה הייתה אמורה ללחוץ מכיוון מזרח לכיוון מערב וכיוון מיסורי, זו חטיבה 600, וחטיבה 421 של מרז הייתה אמורה להיכנס על תמסכים או מעבורות או גשר, מה שחשבו שהצליחו להביא, לחצות את התעלה ולהתחיל לטהר פה בסיסי טילים, להשמיד מצרים בצד המצרי. זה היה הרעיון המבצעי של האוגדה. אז דיברו שבכלל יש מעט מאוד טנקים מצרים בצד המערבי. בסדר גודל של 250 טנקים, כמדומני. אני לא זוכר דיבור כזה, תשמע את... הרי ב-14 לחודש עברו שתי דיוויזיות מצריות, כמדומני, שתי דיוויזיות שריון, שהן עיקר כוחן טנקים, ולא כולם הושמדו. וגם לדיוויזיות המוכנות שנכנסו בשישי לחודש, בשביעי, בשמיני, וחצו את התעלה לכיוון סיני, היו חטיבות וגדודים משוריינים. נכון, אבל... אז בסך הכל, אני לא יודע, לא יודע להגיד מספר של 250, אבל... לא, מה שאני מתכוון לומר, כן. שאחרי, גם אחרי 14 לחודש, מעט, באופן יחסי, מעט מאוד רקם היה בצד המצרי, היה בצד המערבי. הצד המערבי זה הצד הזה של התעלה. הצד של התעלה, שחצינו אותו. נכון, אני מדבר על זה שבצד שלנו היה הרבה... בואו, המון, כולם. כן, כן. הצד המערבי, אוקיי. והעורף נחשף, מבחינתם. כן, אבל היה עוד, נדמה לי, לפחות דיוויזיית שריון אחת בין קהיר לתעלה, אני לא זוכר מספרים, אני לא רוצה כאן אוקיי. לצטט דברים שאני לא זוכר עוד. ידענו שבצד הזה יש הרבה רקם, הרבה שריון, הרבה חיר, צפוף מאוד. מה היה הרווח אך... בין הארמיה השנייה והשלישית? תראה, הארמיה השנייה ישבה על אמיר, על החווה הסינית. ושלטה על טרטור והכביש. אני חושב שהרווח היה באזור הזה של הכביש דרומה, אני חושב שזה היה רווח של 2-3 קילומטר, אבל אני לא, אל תתפוס אותי במילה, אני לא יכול להגיד לך בדיוק. אתה מדבר עליה גם אמר? אני מדבר על הרווח היה פחות או יותר מהאזור הזה של, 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 של הכביש, או טרטור לכיוון 3-4 קילומטר לכיוון הזה, אבל אני דורסוואר דרומה. אני לא, לא, okay. לא אומר את זה מתוך. היה שם רווח של מספר קילומטרים, לפי דעתי יש לי, שניים, שלושה. חטיבה 14, נעה שמנתה סדק מאוד מאוד גדול, הייתי אומר כמעט סדק מוגדתי. כן, מוגדתי. עם שקט ועוד גדוד חירם, באמת, הייתה גוף מאוד גדול, תפקידה היה לנוע בקו התפר, לעלות על כביש התעלה, לטהר את, כביש, את הצירים, הכביש וטלטור, על מנת לאפשר לחטיבה של דני מאט להגיע לקו המים, ולהגיע עד לאזור הזה של ציר אושה ולייצב כאן קו כנגד הכוחות של הארמיה השנייה. הגדוד שלך בעצם היה אמור להיות הגדוד המוביל, היה הגדוד המוביל, והגדוד שלנו, גדוד 79, היה הגדוד שנע אחריו. גדוד 87, במסיבה המקורית שלו, היה אמור להגיע ללקסיקון ולתאר את ציר נחלה, ולפי דעתי גם טרטור, עד לקו המים. נכון. אוקיי? גדוד 79, היה אמור להמשיך לעקבות 87 על ציר לקסיקון ולהגיע לאזור
ציר אושה, וכאן לייצב קו כלפי צפון. אנחנו בשטחי כינוס, אני חושב בסביבות השעה 6:30, כבר דמדומים או כמעט ערב, דממת אלחוט, מסתכלים, רואים טורים של טנקים מאחורינו, לפנינו. גדוד 87 מתחיל במסע שלו בתפר, ואנחנו אחריו, דממת אלחוט, נעים, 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 די קשה, בלי אורות, רק עם עיני חתול, פה ושם טנקים מתנגשים, ובסביבות השעה 8 אני חושב, אנחנו מגיעים לציר לקסיקון, בעקבות גדוד 87, עולים על ציר לקסיקון, ציר התעלה, ומתחילים לרוץ צפונה. גדוד 87 מגיע לאזור הזה של, של נחלה, טלטור, אנחנו שומעים שהוא מתחיל לתאר שם את הצירים, מגיע לקו המים, ואנחנו ממשיכים להוביל לכיוון ציר שיק. באיזשהו שלב אנחנו מתחילים לראות שמכיוון 87 יש יריות על הציר, מתחילים לשמוע יריות. כשאנחנו מגיעים קרוב לציר שיק, המ"פ יובל לריה עולה על מוקש, ובעצם הטנק שלו מושבת, הוא יורד מהטנק ומוצא דרכו ברגל לאיזשהו טנק אחר בגדוד 184, מקים אולי ומשיקי לכם איתם כל הלילה. מה עם הצוות שלו? לא יודע להגיד לך כרגע, לא זוכר. נדמה שהוא נשאר סביב הטנק, אבל אינני זוכר. באזור ציר שיק, הגדוד מתחיל לחטוף אש תופת מכל הכיוונים. אזור ציר שיק, לקסיקון, שזה ממש צמוד לחווה הסינית, להבין. אנחנו מתחילים לראות לכל הכיוונים. הטנק שלי חוטף כנראה RPG בזחל. הזחל למזלנו הגדול לא נקרא, אבל הוא כל הלילה משקשק ואנחנו פחד אימים שהוא יקרה לנו. ומתחילים מסביב לראות גהנום. לילה, מכל הכיוונים, 360 מעלות, מדורות, טנקים פגועים, מסעיות, חיר שרץ לך מטרים מול הפנים, טילי נ"מ שיושבים על ניגררים כאלה, אשן, ריח חריף של גומי שרוף, אבק שריפה ודם. ריח של מוות. ריח של מוות. ומסביב בוער, ואתה לא מסוגל להילחם כמסגרת. בעצם בשלב הזה, כל טנק התחיל לנוע סביב הצומת הזאת, ולהילחם לעצמו ולנפשו. בסביבות איזה שעה זה היה, אתה יודע? נגיד. אני יכול להגיד לך פחות או יותר, בסביבות 9:10. אז אני אגיד לך ש... כן. מהמבט של 87, בשעות האלה זה היו שעות מאוד מאוד שקטות. אנחנו, מכיוון שאנחנו למעשה הגענו בהפתעה, המצרים לא חשבו שזה טנקים ישראלים, אנחנו הגענו לשפת התעלה בלי כמעט אף נפגע, ורק בשתיים בלילה שהתחיל הכאוס מכיוון החווה הסינית, אנחנו נדרשנו על ידי אמנון רשף להגיע ממערב למזרח, משם למעשה נגמר הסיפור שלנו. אבל מבחינה זאת... טרטור לקסיקון. כן, טרטור לקסיקון, אבל כאן למעשה עד אז זה יכול להיות ערב מאוד מוצלח. כן. אז
כמו שאתה מבין, אתם שמעתם דרך אגב? ראיתם את הקרב שמתחיל להתחולל קצת צפון עליכם? ממש לא. היינו על שפת המים, ממש שלווה. איזה מין שלווה? נשמע שכי הייתם מוכנים לשלוח חכות לדוגדגים. כן, כבר התכוננו. אבל זה מאוד קרוב, אז אני קצת משתומם שלא שמעתם, אבל בסדר, אוקיי. התחולל שם קרב אימים, קרב אימים. ובאיזשהו שלב מצאנו את עצמנו טנק בודד. תזכור, מפה יובל עבד אותו קשר. הסמר מפה, בחור בשם בונה, פרס זחל בתחילת התנועה ולא הצליח בשלב הזה להצטוות אלינו. אז נשארנו בעצם ארבעה טנקים שמסתובבים באזור, מנסים להתעשת ולהבין מה קורה, נלחמים כמו מטורפים. עדר ללא רואה. לא לגמרי, בשלבים מסוימים, אני תכף אציין את העניין של הראייה, אבל בשלבים מסוימים ממש נראה שאנחנו נלחמים כטנק בודד, איבדנו את הגורים שלנו, את הגור שלנו, בעצם היה לנו גור אחד. אורי יורה כמו מטורף ב-03. חמי יורה באוזי, חמי יתן יורה באוזי לכל הכיוונים, זורק רימונים. מבקש ממני כל הזמן מחסניות. ואני בדילמה, כי אם אני נותן לו את המחסניות שעליי על החגור, אז אני אולי אהיה בחשוף אם צריך למטוש אותם. לא פשוט. בליל של קולות, רעש, עשן, ריח. מאוד זכור לי אפיזודה שאנחנו רואים טנק מצרי 20 מטר מאיתנו, אני רואה את זה דרך הפריטלסקופ. מתחיל להרים את הקנה לכיווננו, מבעד למדורות, והוא צורח עליי, תכוון עליו טירה. אני ככה עדיין בראש של חניך קמ"ט, ואני עושה ככה משמאל לימין והגברה, חוטף בעיטה בגב מאורי, ומשחרר פגז, והמצרי נדלק. אנחנו רואים שתי דמויות יוצאות ממנו בסרבלים נבדים, קופצות ממנו עם אש. באמת היה מאוד מאוד אכזרי, מטווחים קרובים, ממש מטווחים של מטרים. באיזשהו שלב, אורי תופס פיקוד על ארבעת הטנקים הנותרים. מצליח לאסוף אותם, ואנחנו ממשיכים בעקבות הגדוד לכיוון ציר אושה. אוקיי? מצפון לחווה הסינית. בשלב הזה, הגדוד בעצם עם המגד נתן בן ארי, עם המגד מצנע, הסמגד נתן בן ארי, ומנפי, רמי מתן, עם פלוגה זין, המנפי הנוסף, ישראל אייבר, נפגע ונהרג על ציר לקסיקון באיזשהו שלב. רמי מתן היה מנפי זין זיגי. נכון. אנחנו מתחברים אליהם, בשלב התנועה נפגע 2א שלנו, זה טנק הצהורים, ונשאר באזור הזה של העיכול כאן על ציר לקסיקון. אנחנו מתחילים בהמשך לשמוע אותם צועקים לעזרה, אבל הם מבקשים עזרה כאשר עוד כלים פגועים של הגדוד מבקשים עזרה, וכשאנחנו מייצבים קו באזור אושה, אנחנו נשארים, אני חושב, פלוס מינוס 10 טנקים מהגדוד. אורי מקבל פקודה, אנחנו עולים כולנו על הרשת הגדודית. באיזשהו שלב מצנע נפגע מפגז של טנק מצרי, נפצע, מפונה לאחור. נתן בן ארי תופס פיקוד על גדוד, עושה את זה בצורה מצוינת. רמי מתן תופס פיקוד על רוב הכלים שנותרו שם, עושה את זה בצורה מעולה, בשקט, בקור רוח. שני מפקדים יוצאים מן הכלל.
ובאיזשהו שלב נתן מורה לאורי לשלוח שני טנקים לכיוון מערב על מנת להבטיח את האגף. הטנק של אבנר אורן ודגי מור שהיה הממם הנוסף בפלוגה. שני הטנקים האלה נעים כ-200 מטר מאיתנו, שניהם חוטפים פגזים, הרוגים, צועים, שם יש את הסיפור שהאירוע שבו יואל פרידן נהרג, אחרי שהוא נחלץ מ-14 לחודש. אגב, ידוע לך אם הם פגעו מטנקים ומנונטטים? יש לך מושג? אני לא יודע להגיד לך לגבי שני הטנקים האלה. לא ידוע לי. ובאיזשהו שלב, אנחנו אחרי הפציעה של מצנע, ואחרי שעוד טנקים שלנו נפגעים, ויש הרבה מאוד פצועים והרוגים, מקבלים הנחיה כנראה באנון רשף, המחת, לנוע ולייצב קו בציר שיק, פחות או יותר על בסיס ציר שיק. ואנחנו עושים מין סיבוב כזה, נעים, לא נעים, לכיוון שיק. באזור הזה מייצבים עוד פעם קו, כאשר אנחנו, אני חושב, בשלב הזה עם אולי 7 טנקים. נלחמים בכוחות מצריים שמנסים ללחוץ אלינו מצפון, בטנקים, בחיר, שמנסים לרדת אלינו. ותוך כדי זה מחלצים פצועים. כאן אני רוצה לתת את הקרדיט באמת הגדול לרמי, לנתן בן ארי, ששוב ושוב ניסו להגיע לפצועים, גם במחיר של פגיעה בטנקים שלנו. וחילצו לא מעט פצועים, בין היתר את יפתח יעקב והחבר'ה שלו. יש שם את הסיפור המפורסם של מרתי יוחיות שמסתובב בין השוחות עד שיפתח אומר לו... שחפש יהודים. חפש יהודים, ויפתח יעקב עונה לו, קשה להיות יהודי, וכך הוא מציל אותו. האירוע הדרמטי מבחינתי זה היה לשמוע את החבר'ה מטנק הצהורים שהם היו חברים שלי, כן? בוגרי הפנימייה, מבקשים עזרה. ואנחנו מנסים עוד מהשלב של אושה, וגם כשהגענו לשיק, להבין איפה הם נמצאים. עכשיו, כל השטח, אם אתה זוכר, היה מאות רקם, כלי רקם בוערים, עשן. לא הצלחנו לזהות איפה הם נמצאים. אבל יותר מזה היה איזשהו בלבול, מכיוון שמהפלוגה של רמי, פלוגה זין, היה 2א שנפגע. וטנק הצהרים גם נקרא 2א. ואני במהלך הלילה שמעתי שעושים מאמץ לחלץ את 2א, וחשבתי שזה 2א החברים שלי. לא, זה היה 2א השני. סיפור קשה, עצוב. טנק של החברים שלי, 2א, טנק הפנימיונים או טנק הצהורים, נשאר בעיכול הזה או לידו. דרך אגב, מצאו עליו, עם הזמן, איש צוות 50, שנדמה לי היה חייל של 87. לוחם של 87, זה למיטב זיכרוני. לפנות בוקר, אורי, כשהוא כתב יומן, אחרי המלחמה, מספר שאני שואל אותו, מה קורה עם 2א? הצליחו לחלץ אותה? ואז אורי עונה לי, כן, אני חושב שחילצו אותה. כי בקשר שמענו שחילצו את 2א. אז זה לא היה את 2א הזה, וזה עוד נשאר פצע מאוד מאוד קשה, כן, מאז המלחמה. כל מי שהכיר אותם. פצע שלא לא מגליד עד היום. פצע שלא מגליד, כן. עם בוקר אנחנו מקבלים פקודה אחרי לילה, באמת הלילה הקשה ביותר מלחמה, ליל הפריצה, לנוע לכיוון ציר, לכיוון האזור הזה של מצמד, הכיכר, לחניון יום, ואנחנו
אני זוכר את הרפילים, נעים ככה בהרפילים של הבוקר, היה כל הפוסי הרפל, ואנחנו מגיעים שבעה טנקים, כולם פגועים, כולם מרוטים, ומתייצבים באיזה חניון של ככה שישה טנקים, ולאט לאט אנשים יורדים, עיניים טרוטות, בגדים, ספוגי דם, כי אספנו, כל אחד אסף גם לצריח פצועים שתרוצצו מסביב. ואנחנו פשוט, הייתי אומר, די בהלם שהצלחנו להינצל. יצאנו 22 טנקים לקרב הזה בגדוד 79, בתחילת הקרב, וחזרנו עם שבעה טנקים. מכה קשה. ובעצם הסיפור של ליל הפליטים, שמבחינתי הלילה, לא רק מבחינתי, היה שם, היה הלילה, הייתי אומר, הקשה, המר, החריף ביותר מבחינת עוצמת הקרבות והאינטנסיביות, כמות האבדות, כמות החברים שנהרגו ונפצעו. זה לילה שאפשר לומר שאנחנו חיים אותו עד היום. כן, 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 כן. אני חושב שזה נכון, כל אחד בדרכו, כל אחד בסגנונו, אבל באמת, לילה שלא ישכח. אז כפי שציינתי קודם, אנחנו בבקרו של ה-15 באוקטובר, שבעה טנקים מתוך ה-22 של הגדוד, כולנו מרוטים, עייפים, הלומים מהלילה מאוד קשה שעבר עלינו, הרבה מאוד נפגעים, הרבה מאוד פצועים, והגדוד מתארגן מחדש, גדוד 79 תחת פיקודו של נתן בן ארי, מצטרפות פלוגה מגדוד 87, שישה טנקים שהופכים להיות פלוגה ח', אוקיי, חורש, ומצטרף פלוגה בפיקודו של אהוד גרוס, ואנחנו אהוד גרוס, אהבה, גדוד 407. אוקיי. והגדוד משתתף במשימות גם בלימת כלפי דרום וכלפי צפון. כלפי דרום זה היה חטיבה 25 שהתחילה לעלות לאורך מפרץ סואץ ונתקלה בהמשך במערב של האוגדה של ברן. אבל הכוח הבולם היה מחטיבה 14, כולל נדמה לי שאהוד גרוס השתתף בזה. הכוח הבולם היה הכוח של נתקה. כן, נכון. ואנחנו נמצאים באזור הזה כיומיים, גם משתתפים במשימות בלימה והגנה, וגם כמובן קצת מתאוששים, מתארגנים, ממלאים מחדש. מגיעים ל-18 לחודש. 18 לחודש עוד יום מאוד דרמטי, הגדוד מקבל פקודה לכבוש את האזור של החווה הסינית, שוב לחזור מכאן, מצמרת, לנוע ולכבוש את האזור הזה של אמיר, החווה הסינית. בפועל אנחנו מגיעים לשם סביב הצהריים, והגדוד מנהל אש, כאשר התמונה שצרובה לי כתותחן, כן, היא עמק שלם בין ציר לקסיקון לבין בנייני החווה הסינית, וגם מסביב לציר לקסיקון, היכן שהיינו יומיים לפני זה, ובלילה, ונלחמנו לחימה עיקשת, שטח שלהם זרוע במאות פגרי טנקים, מסעיות, you name it. פה ושם מסתובבים חיילים מצריים, ומראה ממש אפוקליפטי. כולל טנקים ישראלים כמובן. כולל, בוודאי. יש תמונות מפורסמות של טנק מול טנק. טנק מול טנק במרחק של מטר וחצי, כן? בצומת טרטור, לקסיקון, ובמקומות אחרים לאורך הציר. מראה לא נורמלי.
הפלוגה של רמי מתן, אנחנו בשלב הזה מצטרפים לפלוגה של רמי מתן, לזיגי. איפה באותו שלב יובל נריה? יובל מגיע ב-17 לחודש מ-184 וחובר לגדוד, מצטרף לפלוגה של רמי מתן. כולנו בעצם הופכים להיות חלק מהפלוגה של רמי. כאשר יש את הפלוגה של רמי, יש את הפלוגה שלכם של 87, יש את הפלוגה של אהוד גורס. אבל מי שבפועל עושה את ההסתערות מכיוון ציר לקסיקון לכיוון הבתים של החווה הסינית, זה הפלוגה של רמי. בהתחלה אנחנו מנהלים אש, עומדים בקו עמדות, ובאיזשהו שלב יש פקודת הסתערות. ועשרות מטרים אחרי תחילת ההסתערות אנחנו מתחילים להיפגע טנק אחרי טנק. בהתחלה רמי, הטנק שלו חוטף אבל לא מושבת, ממשיך לתפקד. אחר כך יובל נריה שנפצע קשה, ואנשי הצוות שלו נפצעו השם במרוך, ורמי מפנה אותו. כשאתם מסתערים על אמיר, מה אתם רואים למעשה? אנחנו רואים את בית המשאבות. כן. ואנחנו רואים בינינו לבין בית המשאבות שטח כזה, מישורי, גבעי, זרוע בהמון המון המון כלי רכב שרופים, אבל חלקם כנראה היו עוד פעילים. כן, אבל מי היה האויב למעשה? שראיתם? כלים שלא נפגעו, לרבות תותחי נונטט שהיו פרוסים שם בשטח והם מוסווים, וחיר בתעלות. היה שם מכל הסוגים, אבל בעיקר אני זוכר תותחי, מה שאני זוכר כפעיל, בעיקר תותחי נונטט וחיר שמסתובב שם בתעלות. אז חטפנו אש בעיקר מתותחים ו-RPG ונקל. מה שפגע בנו היה בוודאות תותח נונטט. אנחנו נפגענו מיד אחרי שיובל נפגע, ואני עד היום, זה מדהים, אני זוכר את המעוף של הנוטה לכיוון הטנק שלי, זה הרי שבר של שנייה, אבל ראיתי את זה דרך המכשירי כיוון. קיה חזקה בצריח, אורי, הממם, הוא לוזנשיין, נופל לתוך הצריח, הנונטט לא חדר, אבל הוא פגע במקבע התותח ובעצם ריתך שם את כל התותח לצריח, אי אפשר היה להזיז את התותח, ואורי חטף רסיסים לתוך הפרצוף. הוא נפל לתוך הצריח, חמי אתה, אני ירד לטפל בו, אני קפצתי מעמדת התותחן לתא המפקד, אין קשר פנים, כל הצריח מלא עשן, ואני מתחיל לכוון את הנהג דידי בצעקות, ואחר כך אימות של אנטנה, יש תרגולת כזאת, לאחור. כתף ימין, כתף שמאל. כן. כתף זה עם רצועות, עם האנטנה זה נקות על האפיסקופים. ומסביב יורים, ושוב אש, ועשן, וירי, ו... שמחה וססון, אבל אנחנו מצליחים איכשהו לנוע לאחור, כאשר הוא לפני, חמי בכלל חשב שהוא נהרג בתחלה, כי הפרצוף שלו היה דימם, היו משקפיים שנשברו, הוא לא דיבר. חשבנו ברגע הראשון שהוא נהרג, הצלחנו להגיע לנקודת פינוי, ולפנות את אורי, למזלנו הגדול אורי נפצע בפנים, באירוע הזה הוא הסתבר שהוא איבד את הראייה בעין אחת, ולימים כששאלתי את אורי איך הוא רגיש שהוא נפצע, ברגע ראשון הייתי מבוהל, אחר כך אבל חשבתי על ה... פינוי על זה שאני חוזר לעולם שפוי, ושהוא היה כבר להליקופטר שהטיס אותו יותר מוכר לבית החולים, הוא ככה זוכר, תמיד זכה לציין את ריח הבושם של האחיות שככה קיבל פניו לבית החולים,
בשבילו מלחמה נגמרה. כן. אז זה היה אירוע קשה, בעצם דקה אחרי שפינינו את אורי, נפגע טנק של חבר נוסף שלי, של לימרוד רערי, שהיה מתק באחד מחמשת הטנקים של הפלוגה, וגם הוא מפונה לאחור. שהוא היה פנימיה? לימרוד רערי היה בוגר פנימיה בן מחזור שלי בתל אביב. כן. אבל אני מוריד אותו מהטנק, כמובן בעזרת אנשי הצוות האחרים שהיו שם, ואני רואה שיש לו כאן חתך במצח, הוא היה עם כובע VRC, והוא שקט, הוא לא דיבר. לא נראתה לי פציעה קשה, כי הוא לא דיבר, הוא לא צעק, וגם היה כאן חתך. לצערי, כשכבר ישבנו בצד השני, לאחר כשבועיים, קיבלתי את הבשורה שנימוד... לא איתנו. לא איתנו. אנחנו לא... נגמר הקרב הזה, בעצם שוב חבולים מהמקום ש ספגנו כל כך הרבה פגיעות שתי לילות קודם, כן? ב-15 לחודש. אנחנו זזים לנקודת לחצר המפורסמת, כן? על ציר לציפור ליד שם מצמד. ומנסים לתקן את הטנק. חצר, כשאנחנו מגיעים, מטווחת בקטיושות, אנחנו... כמויות אדירות של ארטילריה וקטיושות, אבל איכשהו אני לא... זה לא... נשכבנו מתחת לטנק, היינו כבר כל כך, הייתי אומר, שחוקים מהקרבות המרים שניהלנו בימים האחרונים. שזה לא כך הזיז, מסביב הייתה מולה, אנשים היו מאוד ככה נרגשים מזה. ועוד דבר שאני זוכר, שהיינו צריכים שם ממש להתחנן בפני איזו חוליה טכנית שתעזור לנו, כי היה צריך לרתך שם את המקבט תותח. והם היו עסוקים בפירוק של איזה כל מיני ארגזים, כלים, איזשהו נגמ"ש שלל שהם תפסו. נורא... תסכל אותנו. אגב, מלבד קטיושות, היו גם מטוסים באוויר שאימו עליכם? אני, כן, בוודאי, אבל אני לא יכול להגיד לך בדיוק בשלב הזה, אבל כן. במיוחד אני זוכר שעברנו את התעלה לאחר מכן, כן. נתקלנו במספר בהתקפות מטוסים. כן, מסחויים. אוקיי, הצלחנו לתקן את הטנק, הצטוות אלינו בונה. שהיה סמר פי של התוגה שלנו, והוא הפך להיות למעשה המתק. איתו עברנו את התעלה על גשר הגלילים. ב-19 לחודש, כמדומני. ב-19 לחודש, וחברנו לגדוד, לפלוגה של רמי. בימים הבאים, אני לא, כאן אני לא אריך, נלחמנו במסגרת הגדוד, הפלוגה של רמי, על הרמפות. שהיו בצד המערבי של התעלה, הרמפות המצריות, בתיאור שלהם וסיוע לכוחות צנחנים שהיו שם. ובהמשך, אירוע, כן, שאני כן אזכיר, חברנו לגדוד של קאצ'ה לסיוע בקרבת איסמעיליה. כן, הייתה איזושהי תוכנית, אולי שהאגודה של אריק שרון תיכנס לאיסמעיליה. והיינו שם באזור עתירת המים המתוקים, בין מטעים של מנגו, אם אני זוכר אותו. אני רגע עוצר אותך ברשותך. המעבר היה ב-19 לחודש. וכמדומני שאתה מדבר על החבירה עם גדוד 48 של קאצ'ה, זה היה כבר ב-22 לחודש, ממש בדמדומים לפני הפסקת האש. נכון. היו לכם איזה קרבות בין, מהמעבר עד ה... עד החבירה לקאצ'ה? עד החבירה לקאצ'ה, אני מדבר, זאת אומרת, מדובר... כן, אנחנו נלחמנו כל האזור הזה, מהמעבר עד האזור כאן שהוא דרומית לאיסמעיליה, איסמעיליה היא פה. היו רמפות מצריות, אני תיארתי את זה קודם, כן. אני לא זוכר בדיוק לאיזה כוח חברנו,
היה גם מלך כוח של זמיר שהיה בכתיבה 14 שתיהר חלק מהרמפורט, ומלך שחברנו גם לאיזשהו כוח צנחנים. היינו, נלחמנו בעיקר באזור הזה של הרמפורט, שהיו בצד המזרחי של ציר לקסיקון, עד שהגענו כאן באיזשהו מקום וחברנו והוכפפנו תפי גדוד של קאצ'ר, שהיה צריך לפתוח כאן איזשהו ציר לכיוון ישמעאליה, במתוך ראייה של יהודת שמון, כיבוש ישראלי, הכנה לכיבוש ישראלי. אני אגב זוכר, אני באותו זמן הייתי בפלוגה מקבילה, פלוגה ח', אנחנו עלינו למעשה, הגענו לפוקסטרוט, שזה אחת מעמדות העמדות המצריות, וירינו משם לכיוון אמיר. לכיוון אמיר, לכיוון... כן, בצד השני. גם אתם? גם אתם? אני חושב שגם היינו, כן, אבל אני לא זוכר משהו דרמטי בשלב הזה. זה לא... אז אני לא רוצה סתם להאריך. היו שם קרבות, אבל בעיקר זה היה קרבות משולבים של חי"ר טנקים לתיאור הרמפורט, לתיאור חלק מהמחנות המצריים שהיו כאן בדרך, אבל לא היה משהו דרמטי שאני זוכר בשלב הזה. מה שכן היה דרמטי זה לקראת ה-22, קאצ'ה נתן לרמי, מתן, פקודה לנוע על איזשהו ציר כאן שהיה בין מטעים לכיוון ישמעאליה, ורמי, ואני חושב שזה אחד ממעשי הגבורה הנועזים שלו, אמר לקאצ'ה לא, אני לא מוכן להיכנס כפי שאתה מציע, ואני מציע לך דרך אחרת, אבל אם אתה רוצה שאני מתן גילילי להיכנס בדרך הזאת בין המטעים בלילה, אני חושב שזה התאבדות ואני לא מוכן לעשות את זה. היה שם ריב בין רמי לבין קאצ'ה, גם בין שאמנון רשף התערב בעניין הזה בסופו של דבר, ובסופו של דבר אני מבין שהמשימה הזאת הוטלה על מחלקה מהגדוד שלכם, גדעון, מגדוד 87, והמחלקה הזאת לצערנו הגדול הושמדה, אבל גם לרווחתנו, כי אנחנו לא היינו שם, היינו מושמדים באותה מחלקה. פחות או יותר, שמה סיימנו את המלחמה. אני זוכר את ה-23-24, מי שהמלחמה הסתיימה ב-22 לחודש. אני זוכר, מה שאני אולי אציין זה שתחושות חזקות של פחד חשתי בעיקר ביום האחרון, נדמה לי, של המלחמה, בלילה שהיינו שם בין המטעים, והייתה הרבה ארטילריה והרבה קומנדו מצרי שהסתובב שם ומטוסים באוויר. אני מתכוון שאחרי שהמלחמה כבר לכאורה נגמרה, שהייתה הפסקה. לא, לפני, התחילו לדבר על הפסקת אש. הפסקת אש הייתה ב-22 לחודש. אז ביום שלפני זה, התחילו להיות שמועות, היה לנו טרנזיסטור קיבלנו, ואמרנו, וואו, עכשיו אחרי כל מה שעברנו להיפגע כאן מאיזשהו RPG, או אני לא יודע מה, זה פתאום חשנו את הסכנה המוחשית, מה ש... אני לא חשתי בכזאת עוצמה בכל ימי הלחימה. זהו, כאן בעצם מסתיימת המלחמה. אנחנו ישבנו עם גדוד 79 לאחר שהמלחמה הסתיימה מעבר לתעלת המים המתוקים, נדמה לי הציר וודית חבית. חבית. כן, הציר וודית חבית באזור הזה. כאן היה לנו חניון גדודי. כאן בעצם התחלנו לאבד את מוראות המלחמה שעברנו. התחלנו לצאת קצת לחופשות. כאן רמי מתן שיתף אותי בפטירה של נימרוד הררי. ואני חוזר אולי לתחילת הסיפור, שיצאנו 7 פנימיונים, בוגרי פנימייה במלחמת יום הכיפורים באותו גדוד, וחזרנו רק 2, אפי אדמוני ואני, 5 נהרגו, ברי ליסיצקי, נמרוד גזית, ישי בן דוב ויורם גור מהפנימייה בחיפה, ונמרוד הררי מהפנימייה בתל אביב.
כחודש לאחר השהות שם בצד השני, מאיזו חופשה קצרה הביתה, יצאנו כל מי שיצאו ערב בה"ד 1 להשלמת קורס קציני שריון, קורס הקצינים הראשון, ההשלמה הראשונה אחרי המלחמה, שנערכה בכלל לבוקר, זה היה קורס מקוצר. ולאחר סיום הקורס, שזה השלמה של כחודש, חודש וחצי, אני ירדתי לסיני. מה עוד אם יכלו ללמד אתכם בקורס אחרי התרגול הקצר שעשיתם? יכלו, תשמע, יש תרגולות שאתה כמפקד מחלקה צריך לתרגל ולהתאמן. אתה לא יוצא ממלחמה כזאת מפקד מחלקה, אתה יוצא עם הרבה ניסיון קרבי, אבל אתה צריך ללמוד להיות קצין. זה דבר שצריך ללמוד ולתרגל ולהתאמן. באופן כללי, אני התחלתי להדריך בקורס קציני שריון בביר תמדה, במסגרת גדוד 196. זאת אומרת, גדוד 196 חזר להיות גדוד 196 וגדוד 79 חזר להיות 79. אז אני ירדתי להיות מדריך בקק"ש בגדוד 196, ואחרי זה עשיתי את המסלול הצבאי שתיארתי בתחילת הסיפור. מאוד מעניין שהמדריכים, המ"פים שהיו איתי בקורס, ואחר כך גם לאורך הקריירה הצבאית שלי, גם בסדיר, בקבע, במילואים, המלחמה לא הייתה נושא שאני כמפקד, כמדריך, נגעתי פה מול הפקודים שלי. וגם בינינו היו פה ושם שיחות, אבל זה לא היה ממש שיתוף של מה שעשינו במלחמה. זה היה משהו מופנן. מאוד מאוד מופנן. אני מצטער בדיעבד שלא שיתפתי חלק מהפקודים שלי, כן, בלקחים אישיים שלי, בחוויות שלי. אני חושב שזה היה מוסיף, אבל זה לא היה חלק מהאתוס, חלק מהתרבות הארגונית של ה... לא בקורסי הדרכה וגם לא בגדודי. ואיפה המלחמה הייתה באותו זמן אצלך? באותם שנים שהייתה מופנמת, שלא הוחצנה? המלחמה הייתה אצלי בתודעה ובלב. אני בסך הכל יצאתי מהמלחמה עם תחושה חיובית לגבי עצמי. ויש אנשים שהחוויה המרכזית שלהם הייתה חוויה טראומטית, מפרקת. אני הרגשתי שהמלחמה, בדרך שאני ראיתי את עצמי מתפקד, הייתה חוויה שחיזקה אותי למרות כל ה... אירועים הקשים שעברתי. לאורך השנים חשבתי שההתמודדות עם מה שעברתי במלחמה היא התמודדות שלי עם עצמי. אני זוכר את עצמי יושב בדרך כלל בימי כיפור וחושב על הדברים, מתחיל לקרוא ספרים שאחרי כמה שנים התחילו לצאת. רואה קצת תמונות, התחילו קצת פה ושם סרטים. בדרך כלל, אתה יודע, סביב יום כיפור היו גם בטלוויזיה, היו מקרינים כל מיני קטעים, והייתי מאוד, מאוד עסוק בזה, אבל חשבתי שכל אחד עסוק בזה עם עצמו. גם מיד אחרי המלחמה ביקרתי אצל חלק מהמשפחות של החברים ההרוגים שלי, אבל לצערי לא המשכתי בעניין הזה, הייתי מאוד ממוקד בעשייה גם בצבא, אחר כך באזרחות, דבר שאני היום מאוד מצטער עליו. אבל עיקר ההתעסקות שלי היה שלי עם עצמי. וכאן בעצם מגיע פרק נוסף, כי 38 שנה לא נפגשתי עם הצוות שלי, לא עם אורי שהיה פצוע ובנה לעצמו אחרי הפציעה קריירה של רופא. בסופו של דבר הוא היה מנהל מחלקה קרדיולוגית בבית חולים בני ציון,
חמי ודידי, שכל אחד הלך לדרכו, לא נפגשנו, לא דיברנו על דברים. לא נפגשתם, לא דיברתם, לא היה שום קשר? לא היה קשר. וגם כל אחד היה במסור שלו. לקראת, אני חושב, 36 שנה ככה למלחמה, משהו כזה, אני עשיתי טיול שורשים באוקראינה. אתה זוכר שסיפרתי לך את הסיפור של אבא שלי שברח? כן. בשואה ובליה, הוא היה נער. אני עשיתי טיול שורשים למקום הזה שבו נרצחו בני משפחתו מול עיניו, באוקראינה. במהלך הטיול הזה, התחברתי עם איזה זוג, ואנחנו, אתה יודע, ישראלים, בחול, זה היה טיול קבוצתי כזה. ראיתי באיזשהו מקום את השם עטליה? כן, תכף אני אגיע לעטליה. אוקיי, עטליה. אנחנו בדרך. הזוג הזה, אני מספר להם, זה, פחות או יותר בני גילי, מה עשיתם, איפה אתם, זה, מלחמה כמובן. טוב, אז אני מספר להם, על זה שאני הייתי מקורא, הם סיפרו לי חיפאים לטנק הפנימיוני, מטנק הצהרים. אומרים, טנק הצהרים, אנחנו חברה מאוד טובה שלנו, זו עטליה מגל, אחותו של נמרוד גזית, אחד מארבעת הפנימיונים ההרוגים. ואמרו, בואו נחבר, היא נורא רוצה לשמוע. עטליה מתקשרת אליי אחרי הטיול הזה, אומרת לי, בואו ניפגש. נפגשנו בתל אביב, בערך 36 שנה אחרי המלחמה, משהו כזה. ואז היא מספרת לי סיפור מדהים. קודם כל, היא כמובן מאוד התרגשנו, היא ואני, לשמוע את הסיפורים, להבין יותר טוב את החוויה. אבל היא מספרת לי שהיא מתנדבת במחלקה של אורי, בבית חולים בבני ציון. והיא לא ידעה עד לפני זמן קצר מאוד שאורי הוא היה המפקד הישיר של נמרוד, הצוות הפנימיוני. כן. מדהים, סגירת מעגל. 2 א'. ואז, בעקבותיך הזאת, היא מספרת את זה לאורי, ואורי יוזם מפגש של הצוות. ואנחנו עושים את המפגש הזה אחרי 37 שנים, או 8 שנים, בעצם אחרי 38 שנים. היה מפגש מרגש, מרתק, ככה מאוסס בהתחלה. לא הפסקנו לדבר על המלחמה במשך שעתיים, כאילו שאנחנו עדיין נלחמים על הטנק בדיוק של חמדיה ועל ציר לנקסה. וממש הסתבר לכולנו שאנחנו כל אחד בתוכו חי את הקרבות האלה, כאילו שהוא יצא משם לפני שעה. זה היה לכאורה ה-23 לאוקטובר. מה זאת אומרת? המלחמה נגמרה ב-22, כן. המפגש הזה לכאורה יום אחרי המלחמה. נכון. ולא... כאילו שאנחנו יום אחרי המלחמה, פשוט היה מדהים לשמוע את הפרטי פרטים של לאן אורי כיוון את המקלע שלו, לאן חמי ירה עם האוזי וזרק את הרימונים שלא התפוצצו, ודידי שנסע לקוליסים, ו... אורי היה שוטניק, אז לקח לו זמן לכוון, ללמוד את ההגה של המקח. הייתה לו הזדמנות אבל לעלות על טנק אמיתי. כן, תמיד נגיע לנקודה של מקח מול אישות. כן. היה מדהים. אנחנו התחלנו להיפגש לעיתים קרובות, ובהתחלה לא הפסקנו לדבר על המלחמה, זה היה מדהים. ולאט לאט, התחלנו לדבר גם על דברים אחרים, על החיים, על האזרחיים, על המשפחות, אבל המלחמה הייתה כל כך נוכחת והרצון לשתף היה כל כך גדול שזה היה מדהים. אבל מעבר גם לעניין של הסקרנות, אני חושב שלמפגש הזה היה כוח בלתי רגיל מבחינה תרפויטית. אני חושב שכולנו היינו
סרוטים במידה רבה. ואני חושב שלכל אחד מאיתנו, המפגש הזה עם האנשים שהיו שם, מבינים את החוויה, היה מאוד מאוד חשוב. הייתם סולו או עם בנות זוג? לבד. בהמשך החלטנו שאנחנו כותבים את סיפור הפלוגה שלנו, סיפור פלוגה יוק, יוק. אתה קיבלת את הסיפור הזה, אתה מכיר אותו, הוא נמצא באתר הגדוד, נדמה לי שגם באתר החטיבה. ובהמשך התחלנו להצטרף לערבי הזיכרון של גדוד 79, שהתחילו, אני חושב, כ-35 שנה לאחר המלחמה, ביוזמה באמת ברוכה של כמה מובילים, בראשם רמי מתן, ברטי אוחיון, ירון פיק, עוד מספר חברים. באמת עשו עבודת קודש בשימור זכר הגדוד, בשימור זכר החללים, הנפגעים, קשר עם המשפחות. בהמשך, אנחנו עשינו מפגש של המשפחות איתנו, נדבר על הצוות, וסיפרנו להם את מה שעברנו ביחד, זה היה מאוד מאוד חשוב, כי כל משפחה חוותה שהבן משפחה הזה שהשתתף במלחמה עבר אירוע מכונן, אירוע דרמטי, אירוע כבד. טראומטי. טראומטי. אבל לא כל כך שיתפנו, כי... זה חלק מהבעיה, כן. שאנחנו שומרים את זה בתוכנו. אז המפגשים האלה בעצם אפשרו לשחרר, דרך אגב יובל שנהיה לימים פרופסור לפוסט-טראומה בקולומביה בניו יורק, משתתף בכתיבה שלנו, עזר לנו בתהליך הזה, עזר לעצמו בתהליך. כן. משתתף איננו גם בחור בשם ניצן שפירא, שנתן מבט יותר אובייקטיבי על מה שעברנו. ניצן שפירא זה מהדור הנוכחי. נכון, הוא לא השתתף במלחמה, הוא איש מאוד מקצועי שעזר לנו לנתח את הדברים מבחינה אובייקטיבית. ולימים אנחנו גם עשינו סרט, הסרטנו את מה שכתבנו, את הקורות אותנו, מפגש עם משפחות, סרט שנקרא צוות יוק, יוק 2. כן, סרט מאוד מעניין. אוקיי. זמין ביוטיוב. כן, לנו היה מאוד מאוד חשוב, מאוד חיוני. הוא שחרר. הוא שחרר רבות, כל התהליך הזה שחרר רבות. במידה רבה הסרט הזה מוקדש לאורי רוזנשיין, שלפני כ-5 שנים הלך לעולמו במחלת סרטן. צער גדול, געגוע גדול, הוא היה איש יקר. וזהו, אני בשנים האחרונות הצטרפתי לוועד הגדוד, לוועד גדוד 99, מנסה במידת יכולתי לסייע מה שאפשר, ואני היום מבין יותר מאי פעם את החשיבות של הקשר עם המשפחות, הקשר עם האנשים שהיו בגדוד וניצלו, ופחות או יותר בזה מסתיים סיפורי. מה הקשר שלכם עם גדוד 79 הנוכחי? אוקיי, יש קשר מתמשך, אני פחות הייתי בעניין, אבל היה קשר בעיקר בין רמי למגד של 79, אני יודע שאפילו פעם נסו לבקר את דוד 79 בית אימון בצאלים, יש קשר, הם מוזמנים לאירועים שלנו, אירועי הזיכרון. אבל משהו שהוא מאוד רלוונטי לימינו, כשמיד אחרי פרוץ המלחמה הארורה הנוכחית, 7 באוקטובר, נסענו רביעייה לבקר את חטיבה 14 מילואים בגדוד 79, שישבו בסביליית צאלים, זה היה אמנון רשף, רמי מתן, יזהר דקל ואני,
נסענו לבקר את קטע החטיבה שישבה בצאלים, והיה מאוד מרגש לפגוש אותם טרם קרב, הם עוד לא נכנסו ללחימה. זה קשר אחד של עכשיו למורשת. ויותר מאוחר, אנחנו גדוד 79 מילואים, העמותה שלנו, עזרה מאוד בסיוע תרומות וציודים לגדוד 79 מילואים, שכמובן בהמשך, עם כל חטיבה 14, נכנס ללחימה בעזה. אז כן, יש קשר, ובהחלט, כן. אני אוסיף בדקה את ההיבט שלי. למרות שגדוד סיור 87 היה גדוד סיור אוגדתי, בסופו של דבר הוא נשכח כמו 30 שנה, בסופו של דבר החליטו שהקימו את חטיבה 14 לתת לאחד מהגדודים של, של, הגדוד, של החטיבה את המספר 87, ואפשר לומר שלפני שבוע חטיבה 14 לרבות 79, 87 ו-184 השתחררו משירות מילואים במסדרון נצרים. עד כמה שאני יודע, לשמחתי, אף אחד מהגדוד לא נפגע. ברמה אישית... ב-79 היו נפגעים. ב-79 מילואים היו נפגעים. בסיבוב הנוכחי? אני לא יודע, בסדר, לא. לא, אני חושב שלא, לא, לא. גם ב-87 היו שלושה הרוגים בסיבוב הקודם. מכל מקום, יש לנו קשר הדוק עם הגדוד הנוכחי. יחד, ממש בימים האלה, עזרנו והקמנו עמותת 87. פתחנו חשבון בנק, ואנחנו למעשה קושרים כאן את, את המסורת, את העבר, את ההיסטוריה, יחד עם ההמשך, עם החיילים הצעירים יחסית, וממשיכים קדימה. טוב. אני חושב שהסיפור שלך היה סיפור מרתק, אני מניח שמעניין. אני מקווה. אני, לא, אני משוכנע, אני שמעתי אותו, שמעתי אותו, ראיתי. אני חושב שזה חשוב מאוד, אני לא יודע, אני לכאורה, המלחמה הסתיימה לפני 51 שנה, מבחינתי, המלחמה עדיין נמצאת אצלי כל בוקר שאני מתעורר, בעצם העובדה שאנחנו נמצאים כאן ומדברים וחיים את זה, זה מראה שאנחנו נסחוב את זה עד 120. אז תודה רבה. תודה רבה, גדעון. ונוכל רק לקוות שהמלחמה הנוכחית תסתיים, שלא יהיו יותר נפגעים ושהחטופים יחזרו במהרה. איתך לגמרי באיחולים האלה. תודה רבה. תודה לך.